بابا على كيفك. تزار انا شك شغال او تهرق بنا دم اخوان هذا بيزان مش مش بو سدر قدك شلم انت انا يرد انا يرد انت دال لا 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 قال لي بنا قالت لي بك انا ارسل لك ايش عليك تلونه انت تكفتي بنش انت تكفتي انا بكش بخبر بقف تكفتي لما انت توقفتي מותר לי תעד! מותר תעד? אסור לך להיות פה! רד למטה! لا لا اسحب בסדר, אני מתעד. אה? אני מתעד. אתה מתעד בלי? אין בעיה, אני מתעד. באתי לך לחבר את המצלמה? לא, אני... خلاص المجرفة يا اخي شام ايش تكون مش ايش بنشك مش ايش تكون نحن ما في انت عايزون نصر مش ايش عشان تشكر لكل العالم بكل نحن ديمقراطيين كل ديمقراطي زي تعال تعال طلعوا لي ورا عشان قال انا وياك انا وياك One last time, don't touch the wheel, okay? Morning! Emre! בסדר, אני בהליכה מתעד. שם, אבל לכיוון האוטו. אני לכיוון הבית, אני הולך. לכיוון הבית. אתה לא יכול להגיד לי איפה ללכת. אני כן יכול להגיד לך איפה ללכת. איתי רוח! איתי סעד רבקות בחנך. איתי רוח! לא, אל תדחוף אותי. אל תדחוף אותי. على روح رجا على روح ما تروح زي بنو سبابه شغله توفي بس انت بس انت بس انت انا لقيت له انا لقيت له هاي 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 زي بنو انا لقيت له
אתה רוצה להשתמש נגד מצלמה בזה? נגדי? אתה רוצה להפיץ? אין לבד, הנה עצר, אין לי איתך כלום. תראה, תראה, אני מתעד מה קורה. תקפו אותו, סאור, סאור גד. איך תוקפים אותו? תן לי לתעד התקיפה. רואים ביד? אני כלום, יש לי מצלמה והיא רק מתעד. ואני לא אפילו נוגע לו בשום דבר. וזה רואים. משם? תן לי לתעד ממרחק. תן לי תעד אבו שעה, מה אתם אומרים? אל תעשה לי גבר. אל תעשה לי גבר. לא, מה דורך? הנה, דורך לי על הרגליים, אתם רואים? בסדר, בסדר, בסדר. אני יורד. אבל תראה איך תוקפים אותו. זה ככה. לא, אני בוואדי. התקיפה הייתה, לא נתן לי לצלם. הלאה! זה רבו, שיבט? אבל... גם! זה מסתם את חלבורים. זה קל, זה קל, זה קל.